אני הוריד את המסכות. ראש הממשלה, תודה רבה לך על הזמן ועל הרעיון הזה. שלום, אני שמח להיות כאן. שמח שאתם כאן בעצם. אנחנו גם צריכים להיות כאן. אולי נתחיל בהודעה שלך ושלכם אתמול, סיעת הליכוד. הודעתם שתתמכו בחוק שמאפשר את דחיית ההצבעה על התקציב בשבועיים. מה ישתנה בשבועיים האלה? אני עושה מאמץ אדיר בשני כיוונים. אחד, להילחם בקורונה מבחינה, מבחינת הסכנה הבריאותית שלה, והדבר השני, לפתוח את כלכלת ישראל. זה במקביל למאמץ הבלתי פוסק בביטחון. עכשיו, כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים ממשלה יציבה, וככל האפשר להימנע מבחירות, כדי להגשים גם תוכניות רבות שיש לנו בקנה המון. הצרה היא כרגע, וזו האמת, שהממשלה הזאת היא לא הממשלה הקודמת שהייתה לנו, היא הייתה רזה ויעילה, קיבלנו החלטות, זה עזר לנו לנצח את הגל הראשון של הקורונה, זו ממשלה יותר מורכבת. בא אתמול צבי האוזר, חבר הכנסת, מטעם דרך ארץ, ואומר, תראה, אני רוצה לאפשר לך הזדמנות נוספת, לכם, להגיע לאיזשהו... פשרה, הסכמה כוללת ביניכם, יש הרבה נושאים שהם במחלוקה. כשבאופוזיציה טוענים שהעברת הצעת החוק הזו היא כדי למסמס את הצעת החוק של יש, יש עתיד, שנאשם בפלילים לא יוכל להתמודד תכת, בבחירות. תכף תכף נתמודד עם ההצעה הצפון קוריאנית הזאת שלהם. בעצם האנשים האלה, האלה מדברים על דמוקרטיה? לפיד, שאין לו אף אחד, הדמוקרטור הזה, עוד אחד מהחבר'ה האלה? אני זוכר את חברת הכנסת הזאת, שרתי, תשמע כרגע, עדי קול. העיזה להגיד מילה בניגוד למילה של יאיר לפיד הדמוקרטור, הוא סילק אותה מיד מהעשייה. אז הוא בא עכשיו לסלק, לרמוס את רצונם של אזרחי ישראל, שבחרו בליכוד בהנהגתי, עם יותר קולות ממפלגה כלשהי קיבלה בתולדות מדינת ישראל, ועכשיו הוא רוצה להעביר חוק שמונע ממני להתמודד, כשהציבור ידע בדיוק. שיש כתבי אישום מפוברקים, הוא ידע את הכל. Mm -hmm. והוא אמר בצורה הכי ברורה, ואני מוכרח להגיד שגם הבג"ץ התייצב כאן בעניין הזה, לדעתי בהחלטה נכונה, בפה אחד, שאומר, זה לא מונע ממני להיות ראש ממשלה. בא לפיד, שלא יכול לנצח בבחירות, שמפסיד פעם אחר פעם, אף אחד לא רואה אותו כראש ממשלה, ובצדק, ואומר, אני אמצא דרך מלאכותית כדי להוריד את נתניהו. זה חוקים צפון-קוריאנים, חוקים איראנים, אז אני רוצה בכל זאת להתעקש איתך, ראש הממשלה... בוא מעט נדבר על עניין התקציב, כי בתקופה כל כך קשה למדינת ישראל, היא ידעה את אחד המשברים הקשים ביותר שלה. מה יותר חשוב כרגע, תקציב דו-שנתי או הליכה לבחירות? תקציב אתמול, לא צריך בחירות, יש תקציב מוכן. מוכן, ממש, עכשיו. אפשר להעביר אותו ביומיים בממשלה, ואחרי זה לתת למדינת ישראל פשוט להזרים משאבים. אי אפשר לחזות כרגע יותר מחודש אחד קדימה, חודשיים. אני אומר, נלך על תקציב של חמישה, שישה חודשים קדימה. לחשוב שאנחנו יכולים ללכת על תקציב של שנה, שנה וחצי קדימה, זה פשוט חוסר אחריות. אני העברתי חמישה עשר תקציבים בחיי. אני לא בטוח שיותר מכל מנהיג דמוקרטי אחר, אבל יכול להיות שבראש הרשימה. אני אולי אשאל את זה, אני אולי, אני אולי אשאל את זה אחרת. הסיבה היחידה שלא מעבירים את זה, זה משיקולים פוליטיים של כחול לבן והעומד בראשם. להעביר עכשיו את התקציב הזה. זה הדבר הנכון מבחינה כלכלית, זה מה שיעזור לכלכלת מדינת ישראל. 8.5 מיליארד שקל מחכים בגלל כחול לבן להעביר עכשיו את התקציבים ולהעביר עכשיו את התקציב. בני גנץ יהיה ראש הממשלה? זה תלוי בו. אם הוא יפסיק לכהן כראש סיעה שהיא ממשלה בתוך ממשלה, ממשלה נגד הממשלה, שמתעמתת איתנו בכל דבר, שמעכבת תקציבים, את התקציב וגם דברים אחרים שאנחנו צריכים לעשות כרגע, אם הוא יפסיק עם זה, אז הוא יהיה ראש ממשלה. אם הוא ימשיך בזה, אז יתפרק מאליו. אני מנסה למנוע את זה כרגע, משום שאנחנו מנסים כרגע להביא גם בממשלה המורכבת הזאת, שהיא לא, עוד פעם, היא לא הממשלה הרזה והיעילה שהייתה לנו באופן פרדוקסלי. בממשלת המעבר עשינו דברים במהירות, קיבלנו אז, החלטות נכונות ובזמן. ה... כרגע אין לנו את זה, איתך, אבל אני... האלטרנטיבה של הבחירות היא לא אלטרנטיבה טובה. אז דיברת באמת על הקושי לנהל את הממשלה הזו, ואנחנו נמצאים עכשיו במשבר קורונה רציני. רף המתים על חצה את קו ה-600. מספר המונשמים מוסיף לעלות מדי יום. כשלתם בטיפול בגל השני, השאלה היא איך אנחנו לקראת החורף, המצב הולך להחמיר, האם אנחנו נהיה בפני גל שלישי, איך לא נמצא את עצמנו בקריסת מערכות? קודם כל, המצב של התמותה ושל התחלואה הקשה בישראל הוא יחסית יותר טוב מהעולם, לדעתי בגלל ההחלטות שקיבלנו בגל הראשון, וגם בגלל הטיפול הטוב שיש בבתי החולים. החשש שאנחנו מדברים עליו, זו האפשרות שבתי החולים יגיעו לקצה גבול היכולת שלהם ואז מספר המתים יגדל באופן משמעותי. ולכן אנחנו בונים כרגע יכולת, בעצם מפעל, ממש מפעל תעשייתי, לאיתור החולים ולבידודם. זה קטיעת השרשרת של ההדבקה. זה ייקח לנו עוד כמה שבועות. אני רק יכול להגיד לך שאני עושה מאמץ, אני עובד סביב השעון כדי שנוכל להילחם בקורונה. מבחינה בריאותית, וכדי שבמקביל לא נפגע בכלכלה. ואנחנו יודעים ששני הדברים האלה, יש איזון, איזון ביניהם, אני מנסה למצוא את האיזון הנכון. כשאנחנו רואים באמת את הביקורת שמגיעה מהאופוזיציה, מחבר הכנסת נפתלי בנט, רואים את העלייה המאוד גדולה שלו בסקרים, שאולי היא מגיעה מהתחושה של הציבור שהממשלה הזו לא מתפקדת, לא מנהלת בצורה נכונה את המשבר הכל כך גדול הזה? קל מאוד להיות ביציע, קשה הרבה יותר להיות במגרש. הדברים ה... בנט הוא מלך הסקרים פעם אחר פעם, אני זוכר שהוא עבר אותנו בסקרים וראינו אחר כך מה קרה. יש הרבה אנשים שתומכים בו בסקרים וגם מצביעי שמאל שברגע האמת הם חוזרים לכור מחצבתם, ואגב גם מצביעי ימין שחוזרים לכור מחצבתם אלינו, כי הם יודעים בסוף שצריך באמת ידיים מנוסות וידיים שהוכיחו יכולת פעולה במשבר. אבל גם, גם אתה אמרת כמה קשה לנהל את הממשלה הזו. למה? כי לא קיבלנו מספיק או לא? היו חסרים לנו כמה מנדטים, היינו מקבלים עוד מנדט או שניים מהימין, כל הסיפור הזה היה נראה אחרת. וזה משהו אבל... שהיית מעדיף שיקרה עכשיו? כרגע מה שחשוב זה להימנע ככל האפשר מבחירות. היית רוצה ראש הממשלה שנפתלי בנט יצטרף לממשלה? בהחלט, לתשלה? בהחלט. אמרתי לו מהרגע הראשון, תבוא, תצטרף. לצעוק מהיציע אפשר, להקליד, ציוצים זה, זה קל. לעבוד בתוך, ה... בזירה עצמה, זה יותר קשה, אבל זה מה שנחוץ ואני אשמח אם הוא יצטרף. בוא נדבר גם על הפגנות השמאל וההסתה נגדך ונגד בני משפחתך. אנחנו רואים את ההפגנות האלו מתגברות מדי יום. אולי זה לא רבע מנדט כמו שקראת לזה? אולי יש כאן משהו גדול יותר? אני רואה את הפגנות השמאל מתגברות בתקשורת. מה שיש פה זה דבר לא יאומן, פשוט לא יאומן. יאיר לפיד מצד אחד מעביר חוקים, מנסה להעביר חוקים צפון קוריאניים, ואיראנים למנוע את ההתמודדות שלי בצד אחד, ומעודד את הפגנות השמאל שיש בהן באמת אלמנטים רדיקליים וקיצוניים שקשה להאמין. אני מדבר על אנשים שקוראים לרצח של ראש הממשלה מתוך ההפגנות ושל בני משפחתו. שלי. זה קורה כל הזמן. עכשיו, לא רק שהתקשורת לא מכסה את זה, מעלימה את זה, היא גם מאשימה אותי בזה שאני סתם מפברק את זה. אני מפרבק את זה, את יכולה לשמוע את זה בעצמך, את הקריאות האלה. הם מדברים על בוטים כביכול, כן? אחר כך מגלים, זה לא בוטים, זה באמת אנשים שלהם שבתקשורת, אנשים של השמאל, שקוראים לרצח, להכניס כדורים בראש שלי. כן. הם uh, עושים uh, הפגנות עם מנופחים, כן? בצורת אברי מין זכרים, עם קריאות, כתבות נאצה של השפלה מינית נגד רעייתי. אף אחד לא אומר כלום. בערוץ 12 ובערוץ 13, שלא לדבר על התאגיד הידוע, כן? אף מילה, לא מכסים את זה. עכשיו זה, זה מזכיר משטרים אפלים, התגייסות כזאת של תקשורת ל ל לנסות ל להביא את השנאה וההסתה. נגד יריב פוליטי, מה שהם מזרים כיריב כי פוליטי, אני לא זוכר דבר כזה. כשבעיניך כל שירים. המפגינים הם מפגיני שמאל שקוראים להפלתך, או הא, שחלק ש... נאנקים משהו... תחת המעמסה הזאת? הארגון של... הוא חד משמעית של ארגוני השמאל ושל, איך אומרים, שותפו של הפדופיל ג'פרי אפסטיין, אהוד ברק, כן? חד משמעית, בזה אין שום ספק. הם מארגנים את האוטובוסים. היה מישהו שהיה בהפגנות של ברק, של עמותות ברק. ‫ב 99 שהתראיין באחד מהתוכניות אה, מה, אה, או מהאתרים הימניים, וסיפר, בדיוק זה מה שעשינו אז, מארגנים את ההפגנות האלה, mm -hmm. אבל אף אחד לא קם. היום, לשם שינוי, שאלתי, איפה כל הארגונים ה, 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 לזכויות הנשים? איפה הארגונים הפמיניסטיים שהיו אמורים ל, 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 לצאת נגד זה? והיום קיבלתי מכתב, אני, אני פשוט מצטט אותו, דווקא מ... אה, מארגון, איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בישראל והם פונים לאביחי מנדלבליט כן? והם אומרים לו איום מיני מפורש כל כך, הם פונות אליך להורות על פתיחה בחקירה פלילית בעקבות שורה של התבטאויות ומיצגים במרחב הציבורי שעניינם ביזוי על רקע מיני של הגברת נתניהו בפרט ויצירת הטרדה מינית סביבתית לציבור בכללותו. כן. והם מציינים, אני לא רוצה להגיד כן, אין לא ספק שהדבר הזה לא צריך להיבדק. זה לא, רק... לא, זה לא רק ייבדק, לא... לא נשמע כולם. איום מיני מפורש כל כך, המיועד לבזות נשים ולגרום להם בחשוש, לחשש ורתיעה. יש בו כדי להנציח ולהעמיק את אי השוויון המגדרי, ואומרים, מה הקשר בין זה לבין זכות הדיבור? ועל זה חתומה אורית סוליציאנו, שביקרה אותי כמה פעמים בעבר, ועורך דין איילת רזין בית אור, אני מצדיע להם. אבל איפה כל האחרים? העובדה שיש פה שקט, אין שום סיכוי, שום סיכוי שתשמעי על זה באחד מהערוצים, שום סיכוי, וימשיכו לתת את השידורים החיים מבלפור ומוקדים אחרים, לנסות לנפח. את המיעוט הזה, לעשות אותו כתנועה המונית, זה דבר של שטיפת מוח, וזה לא מתאים, לא מתאים למשטר דמוקרטי. הם מדברים בשם הדמוקרטיה? כשמדברים על רצח של ראש ממשלה, ואת זה מצמיעים, זה הדמוקרטיה? אני רוצה ברשותך לדבר איתך קצת גם על המתיחות הביטחונית גם בצפון וגם בדרום. אנחנו רואים סוף שבוע של בלונים, בלוני נפץ על עוטף עזה. תגובה רפה משהו של צה"ל לעבר חמאס. איזה מסר צה"ל ומדינת ישראל משדרת לחמאס ולתושבי העוטף כשאנחנו שוב מפציצים עמדת תצפית? זו לא תגובה רפה, ואני חושב שהחמאס וארגוני הטרור למדו. אני חושב שהם ראו בוודאי מה קרה. הפעמים כותבות, אני מציע להם לזכור את הלקח הזה, כי אנחנו, אני לא אתן לתקיפות נגד מדינת ישראל או נגד אה, אה, רכוש ישראלי ונגד חיי ישראלים או חיילים שלנו. אה, אנחנו, אה, אנחנו נפעל בכל הכוח, אנחנו עושים את זה וכשמדינת ישראל מחליטה שלא לפגוע אה, במחבלי חיזבאללה שחוצים את הגדר, אה, זה לא אומר שאנחנו מורתעים אה, מול חיזבאללה? אני לא רוצה להיכנס לפרטי ההחלטות האלה אה, שקיבלו מפקדים במקום. אני חושב שבמקרה הזה הם קיבלו את ההחלטה הנכונה, וגם אה, חיזבאללה. אה, לא כל כך ממהר לנסות אותנו. אנחנו פועלים כל הזמן, כל כמה ימים. אתם שומעים על זה? לא הכול אתם שומעים, יש הרבה דברים שאתם לא יודעים. אנחנו פועלים במרחב נגד אה, גורמי טרור וגורמים של אה, שליחיה של איראן, ואיראן עצמה, שפועלת אה, להכחיד אותנו. אנחנו פועלים כל הזמן. אנחנו לא נרתעים ואנחנו לא מפסיקים. האויבים שלנו לוקחים את זה בחשבון לדעתי, והם בעצמם שוקלים טוב טוב את הצעדים שלהם, אני מציע להם לעשות את זה. כן, אתה אומר שהם שוקלים טוב טוב את הצעדים, אבל רק היום בג"ץ מבטל את צו ההריסה האלה, ואיתו של המחבל שהרג את החייל, את הלוחם, לוחם גולני, עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. איך ישראל מייצרת ככה הרתעה? אני חושב שההחלטה הזאת של, של בג"ץ היא אומללה. אני מתכוון, אני דורש דיון נוסף בהרכב מורחב. אסור לתת רוח גבית לטרור, ואני אמשיך את המדיניות של הריסת בתי מחבלים כחלק מהמלחמה שלנו בטרור. אתה לא מרגיש שהממשלה לא עשתה מספיק בשנים האחרונות כדי להילחם בתופעות האלה של בג"ץ ושל מערכת המשפט, שאנחנו מגיעים לסיטואציות המביכות האלה פעם אחר פעם, שמבטלים צו הריסה לבית של מחבל? קודם כל את הריסת הבתים אני האצתי, אני פה בחדר הזה, אני ביקשתי מכל המעורבים בדבר, כל הגורמים המשפטיים והביטחוניים להתכווץ ולהוריד את זה. פעם לקח שנה, הורדתי את זה חצי שנה, שלושה חודשים, כמה שבועות, אבל ההחלטה הזאת של בג"ץ היא החלטה שגויה. לגבי בג"ץ צריך רוב, אין לנו רוב. אין לנו רוב כדי לתקן את הדברים האלה וזו האמת. הייתה פה נשיאת בית המשפט העליון השופטת חיות ישבה איתי עם השופט מלצר ואמרתי להם, זאת הבעיה בדמוקרטיה הישראלית. <מח> אני מאמין בזה. עכשיו, כנראה שמי שמאמין, יש, יש אנשים בפרקליטות וביועץ המשפטי שאומרים, זו סכנה לדמוקרטיה. הרעיון שנתניהו מעלה של איזונים ובלמים זה ממש סכנה לדמוקרטיה. איך יכול להיות שיהיה דבר כזה? כן? אז אני טוען הפוך. הסכנה לדמוקרטיה זה כשאין איזונים ובלמים. אין איזונים ובלמים, ומדינת ישראל... שיש לה הרבה הרבה אפיונים דמוקרטיים חשובים, חסרה, לוקה בחסר בעניין הזה. ואני משווה אותה לכל הדמוקרטיות האחרות, יש פה דברים שאין בדמוקרטיות אחרות, כולל הדברים שנעשים עכשיו, בחקירות הפוליטיות האלה, בתביעות הפוליטיות האלה, שמטרתן, כמו שלפיד מנסה, מטרתן לבצע הפיכה שלטונית באמצעים אחרים. אז אם באמת הזכרנו את, והיינו במערכת המשפט, אתמול חשפנו בחדשות 20 עבירות בנייה נוספות של התובעת במשפטך, פרקליטת מיסוי וכלכלה עליית בן ארי, עבירות בנייה לכאורה, אתה חושב שהיא צריכה להישאר בתפקידה? קודם כל, תשאלי אותה. אבל את יודעת מה? אולי רק את תשאלי אותה. כי לא יהיה ערוץ טלוויזיה אחר שישאל אותה. אף אחד הרי משתיקים את זה. הרי נתגלו שורה של עבירות לכאורה, נכון? מישהו כיסה את זה? ראית משהו בערוץ 12 וערוץ 13 שכל הזמן באים בשידורים חיים? אני רוצה לשנ... לנסות ל... לעשות איתך תרגיל היפותטי, מחשבה היפותטית, כן? בוא נניח שהיו מגלים אצלי עבירות בנייה. את יודעת כמה שידורים היו עושים? שידורים חיים, פרשנים, מזמינים אורחים לאולפן שידונו בזה, אבל פה דממה, שקט, השתקה, העלמה מוחלטת. כי זה סכנה לדמוקרטיה. סכנה לדמוקרטיה זה שברגע שמתחילים להגיד שאין, לא כולם שווים בפני שלטון החוק, ושפרקליטים או התביעה או היועץ המשפטי מעל החוק אסור לחקור עבירות שמיוחסות אליהם, זה סכנה לדמוקרטיה. סכנה לדמוקרטיה שערוצי תקשורת כולם מתגודדים יחד כדי לייצר התססה בלתי פוסקת נגד ראש הממשלה הנבחר והגנה בלתי פוסקת והעלמה נגד מי שרודפים אותו. זה דבר לא יאומן, וזה לא מכוון נגדי, זה מכוון נגד כל שלטון הימין. כי אני ראש ממשלה חזק של הימין, מורידים אותי, מורידים את הימין. מלמדים אותו לקח, כל האחרים ילמדו. זו סכנה אמיתית. וזה דבר שלשמחתי לא מגיע להצלחה מלאה, רק בגלל, קצת בגללכם, בעיקר בגלל הרשתות החברתיות. עדיין. כל עוד לא התערבו בזה, אני אגב נגד התערבות כלשהי ברשתות החברתיות. כן. השבתיות, לא? אני חייבת גם לשאול אותך איך הולך להיראות סדר היום שלך כשתיאלץ להתייצב בבית המשפט מספר פעמים בשבוע. אני אעשה את זה. אני אעשה את זה משום שאני מסוגל לעשות, מישהו אמר את זה, מה שאני מסוגל לעשות בשעה אחת הם לא מסוגלים לעשות לא בשבוע ולא בחודש. אני מסוגל, יש לי יכולת פעולה כזאת. אני חושב שכל הדבר הזה הוא... הוא בלתי ראוי, אני חושב שכתבי האישום האלה הם פוברקים. יש <אז> לזה <אז> מטרה אחת, מטרה היא להוריד אותי ואת הימין מהשלטון. כן, ואולי שאלה לסיום ברשותך, ראש הממשלה. קיבלת גיבוי מלא מהנשיא דונלד טראמפ להכיל את החוק הישראלי בהתיישבות ביהודה ושומרון. ההצהרה הישראלית דיברה על יולי, אנחנו כבר באוגוסט. אתה לא מרגיש שאנחנו מפספסים את ההזדמנות ההיסטורית הזו? קודם כל זה לא קרה במקרה. אני פעלתי קודם כל להביא את ההכרה בירושלים כבירת ישראל, ואחר כך להעביר את השגרירות האמריקנית לירושלים, ואחר כך להביא להכרה אמריקנית בריבונותנו ברמת הגולן. ובחוקיות של ההתיישבות שלנו ביהודה ושומרון. כל זה לא קרה במקרה. ועבדתי עם הצוות של הנשיא טראמפ במשך שלוש שנים על התוכנית הזאת, שלדעתי היא התוכנית היחידה ששומרת באמת על האינטרסים החיים. אז מה עוצר לנס... אתכם כרגע? מה שהיה אה, ברור מלכתחילה, שהחלת הריבונות תעשה בהסכמה האמריקנית, כי אם לא כן, הרי הייתי עושה את זה כבר מזמן, גם ראשי ממשלה אחרים היו עושים את זה. כרגע הנשיא טראמפ עסוק בדברים אחרים. זה לא ב... ראש מעייניו, ואני אומר את זה ביושר, אני מקווה שאנחנו נוכל לקדם גם את ההכרה בריבונותנו, החלת הריבונות, ואולי גם עוד אינטרסים מדיניים חשובים למדינת ישראל בזמן הקרוב. אני מקווה מאוד. ראש הממשלה בנימין נתניהו, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה רבה לכם.